יש כאלה שאומרים לך, אתה צריך להיות ער למצב, מודע למצב, להתבונן. לא, לא, לא בקטע להתבונן כהתבוננות, להיות נוכח, כאילו, להיות, להרגיש שאתה כאילו קיים, קיום ועשייה. אני אסביר לך למה בדרך כלל הם מתכוונים. בדרך כלל הם מתכוונים לומר לך, תתנתק רגשית. כי במקום להגיד לך, תתנתק מהסיטואציה, אז אומרים לך, תתחבר לקיום שלך. או במילים אחרות, תצא מפוקוס על מה שקורה בחוץ, תתעסק בפוקוס על הקיום עצמו, תהיה ההוויה. רק תצפה באירוע, אל תהיה בתוכו, רק תצפה בו. תהיה מודע לו בחוץ. זה סוג של מניפולציה, אז נגיד לדוגמה שאתה אומר רע לי במשהו, אז הוא אומר לך, אז מה התפיסה שלהם אומרת? התפיסה שלהם אומרת, אתה יודע למה רע לך? כי אתה מזדהה רגשית עם דברים. אז עכשיו, במקום להגיד לך, תקשיב, אל תזדהה עם מה שקורה, אז לא נעים להגיד, אל תזדהה עם מה שקורה, אז זה נשמע לא טוב. אז הוא יוכל לומר, תתחיל להתחבר יותר לעני הפנימי, תרגיש את הקיום, תרגיש את האהבה, תתבונן בזה בחוץ, תהיה מודע לזה בחוץ. כשאני אומר לך, תהיה מודע בחוץ, זה בעצם להגיד לך, אל תרגיש את מה שקורה. סוג של, זה לא, אתה מבין מה אני אומר? אם יגידו לך... אם אמרתי מה שאתה מדבר... לא, זה בדרך כלל מה שהם מתכוונים, בדרך כלל מה שהם מתכוונים. אבל אני חושב שיש גם עוד איזה משהו שמתכוונים, שאם אתה לא מזדהה, שזה דרך של הזדהות... אני לא סבל ואין עושר. כאילו, אתה יכול לראות את הדברים, אם אתה כאילו מזדהה עם הדברים, אז יש לך יותר אמוציות, ואם אתה לא מזדהה, אז אתה יותר אובייקטיבי. כאילו... אבל כשהם אומרים לך, תזדהה עם הקיום שלך, זה בעצם אל תזדהה עם מה שקורה. לא, לא, לא כמעט, הם אומרים כאילו, תהיה נוכח. נוכחות, כאילו. יש דברים שאתה עושה אוטומטית. אוקיי. זאת אומרת, אתה פתאום רואה את זה בלונדינית, בום. אבל אם אתה כאילו... נוכח, אתה מערבב אתה... פה המון דברים. לא, הכוונה שכאילו... אתה מערבב פה כמה שיטות אולי... במקביל. אולי... יש את השיטה שאומרת, אל תעשה דברים באופן אוטומט, תתחיל להפעיל את המוח שלך, אבל כשאתה מפעיל את המוח שלך, אתה נכנס עוד יותר לתוך הסיטואציה. לא, אני מתכוון שאני שמתי לב שהם אומרים הרבה דברים, כאילו יש כזה תחושה שאתה כאילו קיים, נכון? יש את התחושה שכאילו שאתה קיים? תתבונן מה. אם התחושה שאתה קיים, אל תשכח אותה, תעשה את הדברים. אתה לא יכול לשכוח אותה, מה זה הדבר המטופש הזה? זה כמו אל תשכח שיש לך יד. לא, אני... אתה רוצה לזכור שיש לך יד, מה זה אומר? זה כמו, אני מתחילת דוגמה איך אני קורא את זה. כמו עכשיו אני נושם, הלב שלי פה היום, נכון? אני נושם. ואני לא מודע לזה, אבל אם אני כאילו אסתכל, אני אראה שאני כן כאילו נושם. ואני יכול גם לדבר איתך שאני מרגיש שאני כן נושם. לא, אם אתה תהיה מודע לזה, אתה פשוט פחות תהיה מרוכז מה שאני מדבר איתך. אחד הסיבות שאתה לא מודע לזה שאתה נושם, זה כי אתה מרוכז בשיחה. אם יחנקו אותך, אתה לא תתרכז בשיחה, אתה תתרכז בזה שאתה לא נושם, נכון? זאת אומרת שאם הפוקוס שלך יהיה על נושם או לא נושם, אז הפוקוס שלך לא יהיה, לא מדברים, נכון? עובדתית? אמת או לא אמת? עובדתית, אם יחנקו אותך, אתה תתרכז בנשימה או במה מדברים? ברור בנשימה. יפה, אבל אז אתה הכי מודע לנשימה. אבל אני כל כך מודע לנשימה, עד כדי כך שאני כבר לא מודע לשיחה. זאת אומרת שאם אומרים לך, תהיה מודע למשהו, בעצם אומרים לך, אל תהיה מודע למשהו אחר. לא, הם אומרים ביחד. מה העניין? אין ביחד. זה שתי צורות שונות ואתה צריך להחליט איפה לשים את הפוקוס. זה כמו להגיד לך, אתה יודע, תמיד תזכור שכדור הארץ קיים. אוקיי. תמיד תזכור שהמציאות קיימת. אוקיי, מה זה אומר אבל? מה אם הוא עושה אינפורמציה הזאת? אני מרגיש כאילו שאני נוכח וגם אני כאילו מקשיב לך. אני לא מסכים, אני לא מסכים. אבל זה בורח לי הרבה. אני פתאום, כאילו, אם אני קצת יותר אקשיב לך, זה בדיוק אז, אני איתך יותר. אבל זה בדיוק מה שאני מסביר לך, שכשהם אומרים לך, תתרכז בקיום, זה בעצם מילה יפה להגיד לך, תפסיק להקשיב למה שאומרים לך. תתרכז במחויב, לא באפשרי, תצמד לדבר שלא משתנה, תפסיק לייחס משמעות לדברים שמשתנים, תייחס יותר משמעות לדברים שלא משתנים, שזה קיום. וזה השכל שבעניין. כשהם אומרים את זה, לזה הם מתכוונים. ושאתה אומר את זה למה אתה מתכוון? עכשיו, אני לא, מה? לפעמים, בצורה קרוב אחרת. אני לפעמים אומר משהו שונה, אני אומר, אל תעשה דברים סתם, תתבונן בהם, אבל מכיוון אחר, מכיוון שתיכנס עוד יותר פנימה. זאת אומרת, אני אומר שמישהו מדבר איתך, תיכנס לתוך המילים שלו, כאילו תהיה מודע, תסתכל בבחוץ, אבל תיכנס עוד יותר לתוך המילים, כאילו לא רק שתהיה, אני לא אומר, אני אומר לך, אל תסתכל על המילים, תסתכל פנימה במובן של, תתחיל לשים לב לכל מילה, לכל דבר, כאילו, תתחבר עוד יותר לחוויה. אני עוד פעם, ממה שאני מסתכל, אני מסתכל כאילו עוד פעם. בוא נקרא לאוצר המילים שלך, כאילו מה מחויב, מה אפשרי, אם הוא מדבר אני, אנחנו, איך הוא כאילו מסגנן את המילים, איזה אוצר מילים, איזה אנטונציות הוא מדבר עם המילים, תנועות גוף. ואז כאילו לראות... תראה, בוא נסביר לך מההתחלה, תקשיב. השורש של הדבר טמון במשהו אחר, השורש של הדבר טמון בהגדרת מהו אושר. אוקיי? אתה איתי?
הכל תמון בשאלה מהו אושר. ברוב הדרכים הרוחניות, ביניהם אושר פירושו התנתקות מהמציאות. לא להזדהות עם דברים שווה אושר. לא להזדהות, בקיצור. יפה. ולכן הם מושכים אותך לכיוון של תתבונן, תהיה צופה, תהיה נוכח, תקשיב לקיום שלך, תהיה מודע לקיום, תהיה מודע לנשימה, או במילים אחרות, פחות יתענה מה שקורה סביבך. אוקיי? זה לגבי מה שהם בדרך כלל מתכוונים. עכשיו, אני לעומת זאת חושב אחרת. אני אומר ש... ולמה אמרתי אני חושב אחרת? למה לא אמרתי זה אחרת? מה הסיבה? אתה חושב אחרת. לא, אבל אם זאת האמת, למה אני אומר שאני חושב? מסיבה פשוטה, כי אם אני אגיד האמת היא אחרת, תחילו לריב איתי, בשביל לא לריב איתי, אומר, טוב, טוב, זה רק אני חושב אחרת, אוקיי? עכשיו תבדוק את הנסה בדיקה שלך, אני רוצה לגלי את הראש לי. לפעמים, מה שאני בא להגיד במאמר מוסגר, שלפעמים אני מציג את הדעה שלי כאפשרי ולא כמחויבת, כי אין לי כוח לריב עם הבן אדם. במקום להגיד, תקשיב, זאת האמת, אתה מבלבל את המוח, ולהוכיח לו שזה מחויב מה שאני אומר, אני אומר, בסדר, בסדר, אתה צודק. מה שאתה אומר זה נכון, מה שאני אומר זה גם אופציה, זכותי לך לחשוב אחרת זכותי. כן, אז אתה אומר, יש עוד דרך. אז אני חושב אחרת, עכשיו תבדוק אתה מה נכון או לא, ואני אומר שאם הוא יבדוק אחרת, הוא יגלה שמה שאני אומר זה מחויב, ושמה שאני אומר זה בלתי אפשרי. לכן אמרתי, אני חושב אחרת. עכשיו, שנייה אחת. אוקיי. זאת הייתה הבהרה מעניינת, ההבהרה שהייתה אחר. כל פעם שאני מדבר בסובייקטיבי, לא כל פעם, הרבה פעמים אני מדבר בסובייקטיבי. תדעו לכם שזה נכון. ותדעו, לא, לא אמרתי כל פעם. הרבה מאוד פעמים אני מדבר בסובייקטיבי, למרות שזה מחויב, והסיבה לכך היא רק כדי לא לריב עם הבן אדם. אין לי, לא בא לי לריב איתו, הוא בכל מקרה לא מחפש את האמת, חבל לזה. שנוכל לזרום מעלה להתקדם בשיחה. שלא, אמרו, טוב, טוב, רק אני חושב ככה, בוא נעשה. בדיוק, לסוף קונפליקטים. אוקיי, עכשיו ככה. אני אומר לך שהשלמות היא אחרת. אני הייתי עכשיו במחויב. השלמות היא שתהיה גם וגם, שגם מהיבט מסוים, לא רק שלא תקשיב למה שקורה פה, אלא שאפילו לא תהיה מודע לקיום שלך. כאילו, מה הם אומרים לך? תפסיק להתרכז למה שקורה פה, תהיה יותר מודע לנוכחות שלך. אני אומר לך, גם לזה אל תהיה מודע. אני אומר לך שאפילו אם אתה מודע לקיום שלך, אתה עדיין אלוהים שקרי, אתה עדיין סוג של שטן. אתה צריך להתנתק אפילו מתחושת הקיום. אתה יודע מה אני מדבר? בקטע של האני והלא אני, שאפילו אם אתה, מודע לתחושת האני, גם זה חיסרון. אתה צריך להתנתק אפילו מתחושת האני. זה הקצה, כאילו אני לוקח למה שרואים, מקצין אותו לעוד יותר גרוע. לא רק שאל תתעסק, לא רק תפסיק להתעסק מה שקורה פה, אלא אפילו תפסיק להיות מודע לתחושת הקיום, כי אפילו להגיד אני קם, אפילו האני הזה, אפילו להיות מודע אליו, גם זה סוג של בעיה, גם אליו אתה צריך להפסיק להיות מודע, אל תהיה מודע לשום דבר. זה מצד אחד של המטבע. מצד שני של המטבע, אני אומר לך, לא רק שתפסיק להתעסק לי בתחושה של האני שלך ולהקשיב למילים, תקשיב עוד יותר על המילים, תיכנס עוד יותר פנימה, תתבונן עוד יותר לשים לביטוי של המילים, לצורה של המילים, לחיבור של המילים, להקשרים, לזוויות, כאילו, מצד אחד זה צבע משחק לגמרי, מצד שני זה תיכנס לתוך המשחק עד הסוף. עכשיו, מה שאני טוען, שאם אתה רוצה לצאת את המשחק לגמרי, אתה צריך להיכנס אליו עד הסוף. כי היציאה החוצה היא בתוכו פנימה. זאת אומרת, משל למה הדבר דומה? למערה. שאתה נמצא בה. ויש מורה של זאבים. וזאבים באים ונושכים אותך. ואז אתה בורח, והם רודפים אחריך, ואתה בורח, והם רודפים אחריך, בורח, ורודפים אחריך. ואז אומר לך, אתה רוצה שהם יפסיקו לרדוף אחריך? בבקשה, אתה רואה שם את הזאבים, מאיפה הם באים? רוץ פנימה. למה? כי הם נמצאים בפתח. אם אתה רוצה לצאת מהזאבים לגמרי, אם אתה רוצה להתנתק לגמרי, כי מה הם אומרים לך? הם בעצם אומרים לך בדימוי, הם אומרים לך, אתה רואה את הזאבים, תפס פה למעלה, שב על העץ, תרחק מהם. כן, אתה אומר, כן, אבל אני יודע, אתה כל במערה עם הזאבים, כאילו, או במילים אחרות, מה הם אומרים לך? תתעסק בתחושת הקיום. אתה אומר, אוקיי, אבל תחושת הקיום זה עדיין זאבים, אני עדיין בתחושת חיסרון. מה אני אומר לך? אני אומר לך, אוקיי, אתה רוצה לצאת לגמרי מתחושת הקיום, רוצה לצאת מהמערה לגמרי, אתה רואה את הזאבים, תיכנס פנימה לתוכם, ובצד השני יש את המפלט החוצה לצאת במערה לגמרי. וזה בעצם אומר, תיקח את השכל, במקום להעביר אותו במקום להעביר אותו לקיום, תיכנס לתוך המילים, לתוך המשמעויות, לתוך השכלים שבדבר, ובתוך זה יש את המפלט החוצה להגיע לזה שאתה אפילו לא יודע שאתה קיים. לפי עד איפה שאני מבין, עד שאני מגיע, המקום הכי עמוק שהגעתי אליי זה שאני עד. כאילו אין מילים. יש
חוויית קיום. אבל את זה אתה עשית מהמקום של פחות להקשיב למה שמדברים איתך, ואותו להתרכז במה שקורה בתוכך, משהו כזה לך. לא, אז אני אומר לך, תעשה את התהליך הפוך. אם אתה רוצה לצאת מהתחושה של העד, צריך להיכנס פנימה לתוך מה שמדברים איתך. אז שנייה, תן לי, אני רוצה לסיים. אם אין שם מילים ויש רק תחושה, איך אני יכול להעלים תחושה? זה דיפולט. יפה. עוד פעם. זה כאילו, זה מה יש. אפשר להעלים כל דבר. אני מסביר לך פעם. אם מישהו מדבר איתך, ואתה רוצה שתוך כדי שהוא מדבר איתך, לא להקשיב למה שהוא מדבר איתך, אבל גם לא להרגיש שאתה קיים. מה שאתה צריך לעשות, כשהוא מדבר איתך, להיכנס לתוך המילים שלו. מה זאת אומרת להיכנס לתוך המילים? לשאול את עצמך למה הוא אמר את זה, למה הוא התכוון לזה, למה הוא חשב ככה, מה הסיבה שהוא אמר את זה ולא אחרת, למה הוא אמר את זה בצורה כזאת ולא אחרת. לחקור פנימה, ומתוך זה, אם אתה תגיע לקצה, אתה לא תרגיש שאתה קיים. ולא הוא הפוך על הפוך. דומה עכשיו, יש לי פעם משפט, נכון? נגיד משפט, סתם משפט. עיתון. קראתי משפט. פתחת עיתון, אני אומר לך, אתה רוצה, אני אומר לך, אתה רוצה לא להרגיש שאתה קיים, ותתחיל לחקור למה הוא כתב את זה ככה. אבל זה יכול להיות, זה הפוך על הפוך. הרי אתה בכלל אומר לי להיכנס לתוך הנפרדות. הרי גאון הייתי אומר לך, אתה רוצה לא להרגיש, סגור את העיתון, שב תעשה מדיטציה. אני אומר לך, לא, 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 המדיטציה לא תעזור לך, כי יכולה להביא אותך להיות עד, להיות צופה מתבונן, אבל אתה רוצה להיפטר גם מזה, יפה. תעשה הפוך. אתה רואה את העיתון, תתחיל לעבוד קשה. הרבה יותר קשה להבין מה כתוב בעיתון, מאשר לעשות מדיטציה. תתחיל להבין מה כתוב בעיתון, למה הוא כתב ככה, למה הוא השתמש במילה הזאת, למה הוא השתמש בביטוי הזה. ואני מחשים את התהליך, את התהליך השכלי הזה, אתה בסופו של דבר לא תדע שאתה קיים. אני חושב שאתה להגיד, אם אני אעשה את זה... זה בהפוך על הפוך. אני לא אבין. כי יכול להיות את כל האופציות. למה הוא אמר את זה? אתה עוד לא עשה. אני לא יודע, אבל אני אומר, זה מה שנראה לי שיקרה. לא, אתה תעשה את זה, ואז אתה תגיע בסוף לפרדוקס, והפרדוקס הזה יגרום לך לא להיות קיים. אם אתה תיקח עיתון, תיקח עיתון, למה הוא כתב את זה ולא זה? ככה, למה הוא כתב את זה ולא זה? ככה, תתחיל לתת סיבות. ועל כל סיבה תשאל, ולמה זה ככה ולא אחרת, ולמה זה וכולי וכולי, אתה בסופו של תהליכים תעשה את זה מסודר, אתה תגיע לשתי מסקנות הפוכות. וכשהמוח שלך יראה שני דברים הפוכים, אתה לא תדע יותר שאתה קיים. אבל אתה הגעת לזה דרך זה ששאלת למה הוא כתב את זה. ולא דרך זה שאמרת, עזוב, אין לי כוח לחשוב. עכשיו, למה אני לא יכול להבין את זה אם מישהו ייתן לי את הפתרון, יראה לי, חי, כזווי, זה, די, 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 זה. למה כשמישהו אוכל צהריים זה לא עושה לך שבע? לא, אבל זה כאילו הבנה. זה לא איזה משהו ש... כי לא באמת הבנת, כי זה מישהו הראה לך. אתה הבנת את זה? אם הבנת את זה, זה גם לך עבד. תשובה. אם הבנת את זה, זה עבד גם לך. אתה לא צריך לעבוד את זה. אלא מה? שאתה רק חושב שהבנת את זה. אם עכשיו אני אשאל אותך ואיך זה קשור לזה, לא יודע. ואיך זה מזה? לא יודע. נגיד שהוא שואל שאלה, ואתה לא מבין את השאלה שלו. מה המהות של זה שאתה לא מבין את השאלה שלו? ושאתה מתעסק בצורה ולא במהות. נכון. הרי למה אני מבין את השאלה שלו? אני שואל, מה המהות של השאלה? מה המהות השאלה? מה המהות השאלה? מה מחויב? הפירוש שלו? כל מה אני בודק כזה מחויב, ואז שמגיע, מה הוא באמת רצה לשאול? הפסקה, אתה רוצה לשאול את השאלה? כן. דבר. עדיין קשר לאיך שהוא התחיל את זה, אני מזהה שיש פעם מצב שאני בסוג של חלום בהקיץ אולי, ואז רק כשאני מתעורר מזה, אני אומר, אני מזהה שהייתי. ולא הייתי נוכח שם, כמו שהוא תיאר בערך. שאני לא הייתי שם, ועכשיו אני פתאום כאן. מה אתה בא לומר בזה? שכאילו יש את הדברים... אתה מדבר על מצב אחר, אתה מדבר על מצב שבו אתה נמצא בסיטואציה, אבל תוך כדי שאתה בסיטואציה, הראש שלך בסיטואציה אחרת. כן, יכול להיות. אז באופן יחסי לסיטואציה הזאת, אתה לא פה, אבל המזל הגרור הוא שבאותו זמן פשוט היית בעוד משימה נוספת. כן. זה לא שבאמת לא היית קיים, אתה פשוט היית באמצע איזה לפתור איזה בעיה אחרת בראש שלך. נכון, אני יכול לפעמים גם לחלום, לחלום חלומות ואז להתעורר פתאום. לא שמתי איפה שחשבתי, בכלל עכשיו 5 דקות על משהו, ואז אני חוזר לעצמי. לא, אז אני אומר לך שאתה תמיד חושב על משהו אחר. כן, לא, אני יודע שחשבתי על משהו אחר. אז מה אתה בא לומר בזה? לא, ואז אני אומר, ויש את שני הכתבים האלה, אבל... אתה מדבר על מקום שאין לא את זה ולא את זה. נכון, אני מדבר על מצב שאם אתה רוצה, לא שאתה עושה את זה, שאם אתה רוצה, אתה לוקח משהו שמישהו אמר לך אותו, ואתה נכנס פנימה לתוכו, ובדרך זה אתה יוצא החוצה. איך אתה נכנס פנימה? כאילו מה? כאילו לראות את המחויב ואת האפשרי? לא. לראות גם, מה? לדוגמה. לא, כאילו בוא... לדוגמה, בא מולך בן אדם,
בשם איציק. בסדר? איציק, לא אכפת לך שאמרתי את השם שלך, נכון? הנה, ראיתם בטוח בעצמו, לא בנה לך שם. אוקיי. מה בן אדם? ומדבר איתך, שואל שאלה. עכשיו, כשאתה שומע את השאלה, אתה צריך לגושל שאלה, מה מהות השאלה? מה מטרת השאלה? מה כוונת השאלה? למה אמרת המילה הזאת? למה אמרת המילה הזאת? רגע, המילה הזאת הוא היה חייב להגיד אותה, לא חייב להגיד אותה. מה הוא ניסה לומר? מה מבנה השאלה? מה השכל של השאלה? אבל זה מורפא לי יותר מדי. אם לדוגמה, עכשיו אני בא למשפט, סתם לדוגמה. הנושא זה זה, הנשוא זה זה, המחויב זה זה. אז בוא תתחיל בזה, אין בעיה, תתחיל בזה. כאילו, אני צריך קודם כל כאילו לבנות לעצמי קרקע מסוימת. זה יותר מדי כאילו מופשט לי. תתחיל בבסיס. חוץ מזה שכעשיתי את זה כבר, גם האוצר מילים שאתה התחיל בכתיבה, להיות טיפה יותר ארוך, יותר מסודר. אליי. נניח. אליי. יחסית יותר ארוך. פתאום. אז אני אומר, מה כאילו הדברים כאילו שאני יכול כאילו להתמקדות כאילו לשחור לבן, לא למורכב. באופן כללי, פחות לקפוץ. מה זה אומר פחות לקפוץ? מישהו שואל שאלה? אל תקפוץ ותגיד, הבנתי את השאלה, עכשיו לא, אני לא רוצה לא, שאלה. לא, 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 אז אני עניתי לך, אני אומר לך, דוגמה. כשמישהו מדבר משהו, אל תקפוץ במובן של, אל תחשוב שהצורה היא המחויבת. אל תגיד, טוב, טוב, מה הוא אמר? יפה, זה מה שהוא רצה. רגע, מה אתה קופץ? חכה. הוא אמר משהו? יש מה הוא אמר, יש מה אני חושב שהוא אמר. עכשיו בוא נתחיל לבדוק מה הוא באמת התכוון. מה שקרה שכשהוא שאל שאלה, אתה הבנת את השאלה שלו כפשוטו. ואז השאלה שלו יצאה משובשת. מה שהוא שאל שאלה, אמרתי, אז מה אם הוא שאל את זה, אבל מה הוא התכוון לשאול? אני אומר בפשיטות, שמישהו אומר משהו, אל תניח שהבנת אותו. בוא נתחיל משם. מישהו אומר לך שלום, בוקר טוב. הוא אמר לי, בוקר טוב, ושהוא רצה משהו. שם דוגמה, זה בוא. אבל מי הוא שואל אותך שאלה, אני רוצה לדעת איך ככה וככה, אוקיי? תיכנס פנימה כאילו, רגע, אז מה אם הוא שאל את זה כבר? מה הוא רוצה? אולי הוא רוצה משהו אחר בכלל? לעשות את זה הרבה פעמים, עד שאתה תתחיל לראות את הדברים בצורה מופשטת. עד שבסופו של דבר אתה תראה את אלוהים בתוך השאלה שלו. אני חשבתי כאילו שאולי בהתחלה אני כאילו סתם דוגמה, מחויב, אפשרי, נשוא, נושא, אבל זה ברור שאתה צריך להתחיל. קודם כל להבין את הפיל... קודם כל אתה צריך להכיר את השפה העברית, אוקיי? אחרי שאתה מכיר את זה, אבל אם הוא אמר. לא, זה בסדר. אני, אבל... זה ברור, מה שאתה אומר זה נכון, אני רק מביא אותך עוד טיפה קדימה. שאחרי שהבנת מה הנושא נשוא מושא, תואר הפועל, תואר השם, תואר העצם, תואר הלם, עכשיו, אוקיי, עכשיו צריך לומר מה הוא אמר ומה הוא התכוון לומר. מה התכוון לומר זה כאילו המחויב. איך תדע מה המחויב, אבל יש לנו מה הוא התכוון לומר, למה הוא אמר, מה הוא התכוון לומר, מה הוא רצה לומר, זה למצוא את המהות, למצוא את הסיבה, למצוא את השורש, למצוא את המחויב. לא שאלתי את השאלה. אוי ואבוי. השאלה הייתה, אם זה לא המצב שמורכז בעצמי או במשהו אחר, איך אני יודע שאני שמה? כאילו שזה היה בכלל, אולי זה כל הזמן, אולי אני נמצא שם מדי פעם. מה השאלה עוד פעם? אתה מדבר על מצב שאין אני ולא אני. נכון. אז איך אני יודע, אולי אני שם, אולי מדי פעם אני שם המון זמן ואני אפילו... נכון. מה האמת שזה נכון? הוא שואל, אולי יש מצב, הוא אומר, אם בין אני ולא אני, אז אני גם לא יכול לדעת שאני בלא אני, כי אין אני. אין אני שידע שאין אני, אוקיי? נכון. ואז הוא אומר, אז ממילא, אולי אני הרבה פעמים נמצא שם, רק אני לא יודע שהייתי שם. גם זה נכון. השאלה היא, האם אתה זוכר שהיית שם אחרי שאתה חוזר לפה? כי מה ההבדל, מה ההבדל ביני לבינך? שאני זוכר שהייתי שם, אתה לא זוכר שהיית שם. זה היה הבדל. זוכרים? יש יכול להיות דבר כזה? כן, זה נקרא רשימו. כמו שאתה מבין את הכוונה, זה הרשימו. כמו שאתה זוכר.